פרק ח' כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום תשמרו לעשות, למען תחיונו רביתם, ובתם וירשתם את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם. וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך אדוני אלוהיך זה 40 שנה במדבר, למען ענותך לנסותך, לדעת את אשר בלבבך, התשמור מצוותיו אם לא. ויענך וירעיבך, ויאכילך את המן אשר לא ידעת, ולא ידעון אבותיך, למען הודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדוני יחיה האדם. שמלתך לא ולתה מעליך, ורגלך לא בצקה, זה 40 שנה. וידעת עם לבביך, כי כאשר ייסר איש את בנו, אדוני אלוהיך מייסרקה. ושמרת את מצוות אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו וליראה אותו. כי אדוני אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות יוצאים בבקעה ובהר. ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה. ארץ אשר אבניה ברזל, ומהרריה תחצוב נחושת. ואכלת ושבעת, וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. הישמר לך, פן תשכח את אדוני אלוהיך, לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו, אשר אנוכי מצווך היום. פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, ובקרך וצונך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה. ורם לבביך, ושכחת את אדוני אלוהיך, המוציאך מארץ מצרים מבית עבדים, המוליכך במדבר הגדול והנורא, נחש שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים, המוציא לך מים מצור החלמיש. המאכילך מן במדבר, אשר לא ידעון אבותיך, למען ענותך ולמען נסותך, להטיבך באחריתך. ואמרת בלבביך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וזכרת את אדוני אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, למען הקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כיום הזה. והיה, אם שכוח תשכח את אדוני אלוהיך, והלכת אחרי אלוהים אחרים, ועבדתם והשתחווית להם, העידותי בכם היום, כי אבוד תאבדון. כגויים אשר אדוני מעביד מפניכם, כן תאבדון, עקב לא תשמעון בקול אדוני אלוהיכם.